אחת את רבגוניותו המופלאה. הוא מכיר בכך, אך מסתיר זאת כפי שמסתירים מצפון רע. מדוע? מפחד שכנו, התובע את המוסכם ומתחבא מאחוריו. אך מהו הדבר הכופה על יחיד פחד מפני שכנו, הכופה עליו חשיבה ועשייה עדרית והימנעות מחדוות עצמו? במקרים סבורים ונדירים זוהי כנראה הביישנות. על פי רוב זוהי נוחות, התמד, ובקיצור הנטייה לעצלות שעליה דיבר הנוסע. ובצדק, פני האדם עצילים אף יותר משהם מוגי לב, ויראים הם ביותר דווקא מפני הקשיים שיערימו עליהם כנות וחשיפה מוחלטת. האומנים בלבד שונים את ההיסחפות הנרפה הזאת שבנימוסים שאולים ודעות מאולצות, וחושפים את הסוד, את המצפון הרע של כל אחד, את העיקרון של כל אדם ואדם הוא פלא ייחודי וחד פעמי. הם מעיזים להראות לנו את האדם כמות שהוא, בעצמיותו, עד לתנועת שחיריו הזהירה ביותר. יתר על כן, בהקפידו בעקיבות החמורה של ייחודו, הוא יפה וראוי לתשומת לב, הוא חדש, בלתי נתפס ומופלא, ככל יצירת טבע, הוא בשום אופן לא משעמם. כשהוגה דגול בז לבני אדם, לעצלותם הוא בז. בגללה הם נראים כמוצרי חרשות שווי נפש, בלתי ראויים לשיח ושיג ולהכוונה. אדם שאינו חפץ להימנות עם ההמון, אדם שאינו חפץ להימנות עם ההמון, עליו לחדול ולהרגיש עצמו בנוח, שילך אחרי מצפונו הקורא לו, היה אתה עצמך, כל מעשיך, הגיגיך ומהוויך עד אתה, אינם אתה עצמך. נפש צעירה כי תאזין לקריאה זאת השכם וערב, תירד בשומע אותה, בחושבה על שחרורה האמיתי, תחוש במנת העושר שיורדה לה מעולמים. ברם, כל עוד הנפש כבולה בהזיקי הדעות והחרדות, לא יהיה עושר זה בהישג ידה בכלל. וכמה חסרי תוחלת ומשמעות יכולים חיים אלה להיות בלא השחרור ההוא. אין ייצור משמים ונקלע בטבע יותר מאדם שהתחמק מן הגניוס שלו ופוזר שמאלה וימינה סביב ואחור. אחד שכזה שוב לא יתאפס בחזקת אדם, שכן כולו מוחצן ולא גלעין, גלימתו מנופחת, מקושטת, שבורה, רוח רפאים מצוחכת שאינה יכולה לעורר אפילו פחד, קל וחומר שלא לעורר חמלה. ואם נכונים הדברים הנאמרים על העצל שהוא מכלה זמנו, כי אז יש מקום לחשש כבד שתקופה הרואה את ישולתו בדעת הקהל, הווה אומר בעצלות הפחת יומת הזמן באמת. כוונתי שהוא ימחק מתולדות שחרורם האמיתי של החיים. מה גדולה תהיה סלידת בני הדורות הבאים מעיסוק בעזבונה של תקופה שבה משלו לא בני האדם הממשיים, אלא בני האדם המדומים ממשלי דעת הקהל. אולי זה הטעם שבאחד הדורות הבאים תראה תקופתנו כפרק הזמן הכי אפל ועלום, כיוון שתימצא בקטע הפחות אנושי של ההיסטוריה. הוא לא הכיר את העולם שלנו, שאנחנו חיים במשל עם מתמיד עם לייקים ברשתות חברתיות, שלחלוטין חוסכים מתחת ליכולת שלנו באמת לנסות לחשוב מה אני בעצם רוצה, אני כשלעצמי, כן? אנחנו הופכים להיות עוד פחות אנושיים ממה שהוא מתאר.